אשר הוא הגיע לרפואתו של מרן הגאון הגדול רבי בן ציון מוצפי בן טובה, שבעזרת השם יתחזק ויתרפא ויהיה לו שמחת עולם בעזרת השם. יש, נדבר היום בעניין של קריאת שמע. אנחנו מוצאים את הנושא של קריאת שמע מובא בשתי מקומות, גם בפרשת ויגש וגם בפרשת ויחי. בפרשת ויגש כתוב ויפול על צוואריו, וחז"ל למדו צווארו כתיב, שהיה קורא אותו זמן קריאת שמע, דהיינו שיוסף נפל על צווארו של יעקב, אבל יעקב אבינו לא נפל על צווארו של יוסף. ולמה אומרים חז"ל? בשביל שהיה קורא קריאת שמע. מה יש? ובזמן קריאת שמע אסור לקרוץ, אסור לעשות שום סימן בגוף, שום סימן בעיניים. לכן, וכולם הרי מביאים את זה בשביל הנושא הנפלא הזה, איך ייתכן דבר כזה אחרי שלא התראה איתו כל כך הרבה זמן? הרי נפשו קלטה לראות, הרי הוא ירד למצרים עם כל זקנותו, והנה פתאום עכשיו הוא יורד, עכשיו נפגשים, עכשיו הוא נזכר להגיד קריאת שמע. עכשיו הוא נזכר להגיד קריאת שמע. יעקב עכשיו נזכר. אז כולם אומרים, יש אומרים שזה בא ללמד אותנו שכשאדם שיש לו אהבה למשהו, להקדיש את האהבה הזו לקדוש ברוך הוא. גם זה קורבן. לא רק להקריב מכל מיני דברים שיש לו, אלא את האהבה שיש לו. הוא עכשיו נפשו קלטה לראות את יוסף, אז הוא מנצל את זה, לוקח את האהבה הזו ומקריב אותה לריבונו של עולם. טוב, זה הסבר יפה, אבל כולם שואלים מדוע רק יעקב קרא קריאת שמע, מה עם יוסף? אם הגיע זמן קריאת שמע באותו זמן, אז למה יש הבדל בין יעקב ליוסף? נאמרו על זה הרבה תירוצים. אחד התירוצים, שיוסף, יש הבדל בין יוסף, בין ההפסק של יוסף לבין ההפסק של יעקב. הרי כתוב בהלכה שמותר להפסיק מפני היראה, אבל אסור להפסיק מפני הכבוד. יוסף הוא מכובד ביראה של אבא שלו, לכן יוסף היה צריך להפסיק. מה שאין כן יעקב, זה רק עניין של כבוד, כבוד לבן שלו. בשביל הכבוד לבן שלו הוא לא חייב להפסיק. זה אחד התירוצים שמתרצים. יש ספר שנקרא גרס קרמל על ספר רביד הזהב, ככה הוא מתרץ. אבל ראיתי עוד תירוץ שאומרים שזה היה בהשם אלוקיכם אמת, שאנחנו מסיימים בסוף השם אלוקיכם אמת. מה יש בהשם אלוקיכם אמת? משום שזה תוספת, והתוספת הזו, מרן כותב שהתוספת הזו נאמרת בציבור, שהשליח ציבור אומר השם, חוזר ואומר השם אלוקיכם אמת. אז כיוון שיעקב בא עם הבנים שלו, הם היו 10, אז זה היה בציבור. אז הוא חיכה שהשליח ציבור יגיד השם אלוקיכם אמת, ולכן הוא לא הפסיק. אבל יוסף אמר את זה ביחיד, הוא לא היה עם הציבור. אז בשביל זה, היות והוא היה ביחיד, הוא לא היה צריך להגיד את זה, לכן הוא הפסיק. ככה יש מי שרוצה לתרץ בצורה כזו. אבל לעצם העניין, אנחנו מוצאים את הקריאת שמע בשתי מקומות. מוצאים את הקריאת שמע כאן, ויפול על צוואריו. מצד שני, אנחנו מוצאים את זה גם בפרשת ויחי, שמשה יעקב ביקש לגלות את הקץ. יקבצו ושמעו בני יעקב, ושמעו אל ישראל אביהם.
אל ישראל אביכם. ואחרי זה פתאום, התחיל להגיד ראובן, בחורי אתה הרשת. אומרים חזל, מה קרה? הרי הוא אומר, יקבצו ויגיד עליכם, הוא רוצה להגיד להם עכשיו את אשר יקרא איתכם אחרית הימים. מה קרה עכשיו, שהוא מתחיל עכשיו להגיד ברכות? אומרים חזל, שנסתלקה ממנו שכינה. הוא רצה לבוא ולהמשיך לדבר, אבל הסתלקה ממנו שכינה. לכן הוא התחיל, עבר לנושא אחר. ככה כתוב. במדרש כתוב שהוא אמר לבניו, מה קרה? למה נסתלקה ממני שכינה? אולי יש כאן איזה אחד שיש פה פגם מהבנים שחד ושלום. פגום. מיד כולם ענו לו ואמרו לו, ברוך שם, שמע ישראל, השם אלוקנו, השם אחד. חס ושלום, אין בליבנו שום דבר, אין שום פגם. כולנו מאמינים בקדוש ברוך הוא. פתח ואמר, ברוך שם כבוד מלכותו לעולם ועד. אז גם כאן כתוב את השמע ישראל. כתוב את השמע ישראל גם לגבי הפגישה שלו, וכתוב כאן גם את השמע ישראל בריכוז הזה שלו. לגבי גילוי הקץ, אבל בשביל זה אמרו כולם שמע ישראל, להגיד להם שחד ושלום אין פגם. יש שאלה מעניינת שהייתי רוצה להתעכב עליה. הבית יוסף מסביר מה העניין שאנחנו אומרים, חוזרים, החזן אומר, השם אלוקיכם מת. למה הוא חוזר ואומר? הבית יוסף מביא בזה את הזוהר. שהזוהר אומר שבקריאת שמה יש רמה תיבות, רש ממהי תיבות. וכדי להשלים לרמח תיבות, בשביל זה אנחנו משלימים על ידי אמירת השם אלוקיכם אמת. והרמה כותב שכשאדם אומר קריאת שמה ביחיד, אז הוא אומר כל מלך נאמן, הוא מתחיל כל מלך נאמן, ולא אומר השם אלוקיכם אמת. עכשיו, אם אדם אמר השם אלוקיכם אמת, יש כאלה מסיימים עם השליח ציבור. שהשם אלוקיכם כולם צועקים אמת. זה אם אתה לא סיימת האמת, אתה יכול להשלים איתו. אבל אם אתה כבר אמרת השם אלוקיכם אמת, מה פתאום שתשלים עם השליח ציבור? מה פתאום תגיד איתו אמת? אז הזוהר אומר שיש כאן רמח תיבות, והוא אומר הזוהר, מה זה הרמח תיבות האלה? כנגד האיברים של בן אדם. ומה יש? שעליהם נאמק, רפאותי לשעוריך ושיקוי לעצמותיך. דהיינו שזה סגולה להבראת הגוף. כל הקריאת שמה. אני אמרתי פעם, בזה הסברתי קצת, היה רב בן טוב, רואה מזוזות. מה הוא היה רואה שם? היה רואה שם מחלות. מה פתאום רואים מחלות שם? אמרתי, כיוון שקריאת שמה זה כנגד כל האיברים. אם היינו מומחים, היינו מנסים לקחת את כל האיברים ומשבצים אותם במילים של קריאת שמה. לבבכם זה התקפת לב, עיניכם זה בעיות בעיניים וכן הלאה. אם היינו מוצאים שם, מחשבים את כל האותיות, אז זה כנגד כל האיברים של בן אדם. אז אם יש איזה פגם באיזה אות, אנחנו מבינים באיזה מילה, מבינים שיש בעיה. אז זה תיקון. אז יכול להיות שזה הדרך שלו הייתה למצוא במזוזה את הבעיה. אני יודע שלפני איזה חודש וחצי ראיתי בעיתון המודיע שהיה כתוב שבארצות הברית יהודי אחד, יהודי חשוב, היה אדם עמיד ועבר דירה. ומיד שעבר דירה, הבן שלו
פתאום התגלו אצלו שהוא מונגול, והתחיל להתנהג בצורה משונה, ולא הבינו מה קורה. הבן אדם נתן את המזוזות שלו לבדיקה, היה כתוב שם, והיה לאות על ביניכם. במקום שהיה כתוב, והיה לאות על ידכם, היה כתוב, והיה לאות על ביניכם. ומיד היה רעש בכל הקהילה שם, זה התפרסם. את הדבר הזה תראו שבמזוזה של אותו בן אדם כתוב, והיה לאות על ביניכם. ואז כולם הבינו שכאילו שהמזוזה שהייתה פגומה, במילה הזו במקום על ידכם, היה כתוב, היה לאות על ביניכם, כאילו יש איזה אות על הבנים, שהבן מתחיל להיות לא בסדר. ואז כמובן הבן אדם החליף את המזוזות, ובעיתון כתבו בציפייה שבעזרת השם הכל יחזור לקשורה. אבל היה לי כאן קושייה גדולה. הייתכן בשביל חשבון של רמ"ח איברים אנחנו באים ומוסיפים מילים בקריאת שמע? איזה רשות יש להוסיף מילים ותיבות בקריאת שמע? הרי יש לנו כלל, כל פסוקה זה לא פסקו משה, אנחנו לא פסקינן. לנו אין רשות לבוא ולעשות משחקים בפסוקים, לבוא ולהפסיק אותם. אסור לנו להפסיק. אנחנו צריכים להגיד אותם בצורה מסודרת כמו שכתוב בפסוק. ומכאן אני מעיר על השיר הזה ששרים בחג תמיד, ושמחת בחגיך והיית אך שמח. אין פסוק כזה. אין פסוק כזה. כולם שרים את זה כאילו שיש איזה פסוק כזה, ושמחת בחגיך והיית אך שמח. כתוב, ושמחת בחגיך, אתה ובנך וביתך ועבדך ועמתך, והיית אך שמח. אבל לא כתוב, ושמחת בחגיך והיית אך שמח. זה לא כתוב. לקחו את ההתחלה, את הסוף, עשו מזה שיר. שיר יפה, באמת שיר יפה, אבל מה עם הבעיה של פסוק דלא פסקו משה? לנו, אנחנו לא יכולים לקחת פסוקים ולהתחיל להפוך אותם ולשבש אותם, בשביל שזה מסתדר לנו בשיר, בשיר. אנחנו לא יכולים לעשות דבר כזה. לכן באמת השיר הזה הוא בכלל לא פשוט עם כל זה שכולם שרים אותו. זה לא רק בזה, כל פסוק. אנחנו לא יכולים לבוא ולעקם פסוקים בשביל ש... לא מסתדר לנו, אם זה שיר או שזה לא מסתדר לנו על ידי בגימטריה או שלא מסתדר לנו במשהו אחר. והשאלה היא איך כאן חז"ל באו והכניסו שלוש מילים שמשה רבנו לא כתב אותם באופן כפול. אני השם לוקחם אשר יוצאים מדינות החלויות, אני השם לוקחם. באו והוסיפו מילים. באו ואומרים את זה כפול, פעמיים. מה זה? גם ההמצאה הזו שהשליח ציבור חוזר. למה רק השליח ציבור חוזר? מה רק הוא צריך שיהיה צריך רמ"ח תיבות? אלא הוא מה מכוון? אז למה שאנחנו נעשה את זה, גם אנחנו נגיד את זה לבד? למה אנחנו צריכים שהוא יוציא אותנו ידי חובה? שאנחנו נגיד את זה לבד. אולי שהוא יוציא אותנו ידי חובה בכל קריאת שמה. אלא בכל קריאת שמה הוא לא מוציא אותנו. אלא מה? רק בשלוש תיבות האלה. מה קרה כאן? מה הולך כאן? כל דבר אנחנו צריכים שיהיה לנו מקור לדברים האלה. לא מובן הנושא הזה. הרב, אותו הרגע שיוסף ואבא שלו ניגשים, זה מעניין אותי, שילכו אחד על השני, שיחיינו. זה שאלה יפה. שאלה יפה. מספיק השאלה הזו, לא צריך תשובה. מספיק, שאלה יפה. אבל השאלה שלנו עכשיו, שאנחנו מתמקדים בה, איך אנחנו מוסיפים אותיות, איך מוסיפים תיבות. והקושייה היותר גדולה, איך אנחנו מוסיפים תיבות, לא רק שמשה רבנו לא כתב אותם, איך אנחנו מוסיפים תיבות רק בשביל גימטריה. והקושייה עוד יותר חזקה, איך אנחנו מוסיפים תיבות רק בשביל סגולה. סגולה בשביל בריאות של הגוף. הרי יש בברטנורה כתוב בפרקי אבות, הוא דהשתמש בתגה חלף. יש שם שתי פירושים. מה זה דהשתמש בתגה? יש משתמש בכתר תורה, הכוונה מקבל שכר על הלימוד שלו, משתמש בתורה בשביל להרוויח, לקדם אינטרסים, זה נקרא דהשתמש בתגה חלף.
אסור להשתמש בתורה בשביל לקדם אינטרסים. אבל יש פירוש שני שכתוב, ובדהשתמש בתגה, הכוונה שמשתמש בשמות הקודש. איך אנחנו משתמשים בשמות הקודש בשביל מטרה של רפואה? לוקחים את הפסוקים, הרי אסור להשתמש בשמות הקודש בשביל רפואה. אפילו לקחת, אפילו תנ"ך, יש כאלה נוהגים לקחת תנ"ך, שמים את זה מתחת הראש של החולה. לא שמים דבר כזה, זה לא למטרה, לא לוקחים תהילים, שמים בעגלה של התינוק. לוקחים את זה כאילו בשביל סגולות, אין סגולות. מצוות זה לא סגולות. אתה רוצה לקחת את זה בשביל ללמוד, תקרא. אישה לוקחת תהילים בשביל לקרוא, ושמה את זה בעגלה בכבוד, תמשיך. אבל לא לקחת את זה בשביל מטרה של סגולות. אין סגולות, לא לוקחים דברי תורה לסגולות. להשתמש בתגם, משום שהבעיה היא שתורה לא ניתנה בשביל סגולות. התורה ניתנה בשביל מצוות, לקיים אותם. היא לא ניתנה בשביל לעשות מזה סגולות, לקחת את זה סגולות. אז זו השאלה, איך אנחנו כאן עושים סגולות? השאלה הזו, צריך לשאול את הרב מוצפי, את השאלה הזו. וצריך לשאול את אותו אחד שנותן את הקמיעים, איך נותנים, האם הם מכוסים מהעניין הזה. הבן אדם שמקבל לא מבין הרבה שום דבר, לא יודע שום דבר, הוא לא משתמש בתגר, לא כלום, הוא אומר לו, תן לי קמיעה בשביל זה, אני לא יודע מה כזה, לא יודע מה שמת שם, אני לא משתמש בשמות הקודש. אותו אחד שכותב את זה ואחד שנותן את זה, הוא צריך לחשב את הדברים האלה ואיך הוא בוחן את הדבר הזה. אני לא אכנס על העניין הזה, זה כל אחד ואחד שמטפל בעניין הזה. אני יודע, כשאני הייתי צעיר, אני הייתי ילד, אבא שלי אמר לי על רב אחד שהיה איזה רב עיר, אומר לי, נפטר צעיר, אומר, תדע למה נפטר צעיר בשביל שהוא משתמש בשמות הקודש. היה מחלק כל הזמן שמות הקודש. נותן. אסור להשתמש בשמות הקודש. זה רק אנשים מיוחדים שיודעים איך להשתמש בהם, אבל ככה להשתמש בשמות הקודש. אז השאלה שלי, איך לוקחים קריאת שמה? לוקח אותה כאילו בשביל רפואה. אני אומר קריאת שמה, רבך תיבות, בשביל שיהיה, כל הגוף שלי יהיה בריא. אסור. איך אנחנו עושים דבר כזה? הקושיה עוד יותר. למעשה, כל פרשת ציצית, היא גם נכללת בתוך הרמ"ח תיבות. והיא למעשה לא שייכת כל כך. מה היא שייכת בכלל לפרשת קריאת שמה? מה קשור פרשת ציצית? הרי למה אנחנו אומרים בכלל פרשת ציצית? בגלל אני השם אלוקיכם אשר הוצאתי אתכם מארץ מצרים. בשביל שצריכים להזכיר יציאת מצרים בלילות וביום. כמו שאומרת הגמרא בברכות שכתוב, למען תזכור את יום צאתך מארץ מצרים. וכמו שאמר רבי אלעזר בן עזריה, לא זכיתי שתאמר יציאת מצרים בלילות. מה פירוש? לא זכיתי, לא ידעתי מאיפה יש מקור לבוא ולחייב אותנו להגיד יציאת מצרים בלילות. למה צריכים להגיד בלילה? למה לא מספיק לנו ביום? אנחנו מזכירים יציאת מצרים בבוקר, גמרנו, למה צריך להגיד את זה גם בלילה? עד שדרשה בן זומא, למען תזכור את יום צאתך מארץ מצרים. כתוב כל ימי חייך, למה צריך לומר כל ימי חייך? למען תזכור ימי חייך. אומר ימי חייך הימים, כל ימי חייך הלילות. ויש מי שאומר, ימי חייך הימים, כל ימי חייך לימות המשיח, לעולם הבא, לזמן יותר מאוחר, לא להיום. שאנחנו גם אז, גם כשיבוא המשיח, נמשיך להגיד את יציאת מצרים. אבל השאלה נשאלת, מסביר רש"י, הברטנורא מסביר, מה העניין הזה? מסביר הברטנורא, מה כל העניין הזה? אומר הברטנורא שהעניין הזה בא לומר, כיוון שפרשת ציצית היא לא שייכת. למה היא לא שייכת בלילה? שהרי אין ציצית בלילה, אין חיוב ציצית בלילה. ציצית זה רק ביום. למה שכתוב, וראיתם אותו וזכרתם את כל מצוות השם. בזמן ראייה. מתי זה זמן ראייה? ביום. בלילה לא רואים. לכן אין חיוב בלילה ציצית. אז מה פתאום אתה מזכיר? בכלל בקריאת שמה אתה מזכיר עניין של ציצית?
אלא התשובה היא למה מזכירים את הציצית? בשביל אני השם אלוקיכם אשר הוצאתי אתכם מארץ מצרים. אז למעשה קצת לא מובן כאן כל הצירוף הזה של ברכות קריאת שמה. מי שלמה ברכות קריאת שמה שתקנו, זה על קריאת שמה. אבל הם מכניסים כאן עוד נושא של יציאת מצרים, זה לכאורה לא קשור לקריאת שמה. הם מכניסים כאן עניין של ציצית. יחד עם הציצית, אתה אומר למה? בגלל פרשה של יציאת מצרים. ואחרי זה אתה בא מחשב את כל הדברים האלה, עושה מזה רמח. אז מה הולך כאן? הרמח האלה כאילו זה שלוש פרשיות נפרדות שאין להם שייכות. ואתה יוצר מזה רמח תיבות. אז מה הכוונה של הזוהר? מה הכוונה של הזוהר שאומר שזה בשביל כי רפאותי לשעוריך ושיקוי לעצמותיך? מה זה שעוריך? שעוריך, שעוריך גן השר, זה הטבור. רפאותי לשעוריך, כזה בלשון החז"ל, בלשון הנביא, זה מדבר על הטבור. למה הטבור? כמו שכתוב, שעוריך גן השר, הם היו טבור של העולם. אז זו השאלה, למה אומרים את זה בשביל רפואה? אבל הסברתי את זה פעם, הסבר טוב. משום שמה זה עניין של קבלת מלכות שמיים? מה העניין של קריאת שמה? זה קבלת מלכות שמיים, נכון? עכשיו, יש קבלת מלכות שמיים שהיא כללית על כל הגוף, ויש קבלת מלכות שמיים פרטית על כל עבר ועבר. אז לכן מה שאסיפו לנו רמח, לא בשביל שחיפשו לנו איזה תרופה, לא בשביל שחיפשו להגן לנו על הגוף, להביא עוד איזה תרופות לאיזה מחלות, לאיזה בעיות שיש בגוף, לאיזה איברים שאין להם כיסוי, אלא רצו שיהיה רמח תיבות, רמח איברי אדם, כיוון שהמטרה היא של קבלת מלכות שמיים, והקבלת מלכות שמיים תהיה על כל הגוף, על כל האיברים. זוהי קבלה פרטית, קבלה נקודתית על כל עבר ועבר. ולכן משום זה, כשראו את העניין הזה, שיש כאן קבלה פרטית, לכן הוסיפו, אז התוספת זה לא דבר חיצוני. זה דבר בשביל קבלת מלכות שמיים. גם זה לא מיישב כל כך הרבה את הקושיה שהקשינו. אבל זה קצת מיישב לנו שהדברים האלה לא באים בשביל להשתמש בתגה. זה המטרה של זה, זה לא בשביל לבוא ולהשתמש למטרות של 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 סגולות. לא משתמשים בתורה למטרה של סגולות, אלא המטרה היא בשביל לקבל קבלת מלכות שמיים. ואגב, כשיש, כשאתה אומר את זה, אתה מקבל מלכות שמיים, אתה מקבל מלכות שמיים על הגוף שלך, אז זה גורם שיהיה לך גם רפואה. אבל לא שאנחנו אומרים את קריאת שמה בשביל רפואה. זה לא רק לגבי קריאת שמה. אתם יודעים שהזוהר הקדוש אומר את זה גם לגבי מזוזה. שאסור לחשוב שהמזוזה, המטרה שלה היא בשביל לשמור על הדלת, לשמור עלינו. אסור להגיד את זה. כותב בספר גינת ורדים שמי שחושב דבר כזה, לא רק שהמזוזה לא מגינה עליו, אלא המזוזה תזיק לו. עד כדי כך אומר. למה? כיוון שהדברים האלה לא עשויים בשביל לבוא להגן. זה מצוות השם. וכתבתם על מזוזות ביתך. רק כל מצווה ומצווה יש בה את הסגולה של הטבעית, אבל אנחנו לא עושים את זה בשביל הסגולה הטבעית. יש בכלל, הזוהר הקדוש אומר, בפרשת פנחס, הוא אומר שמחוץ לכל בית, בפתח של הדלת, עומדים מזיקים, שדים ומזיקים, רוצים להיכנס הביתה, מתים להיכנס הביתה. הם עומדים שם, קבוצה של מזיקים, רוצים להיכנס הביתה. אבל מה? כשהם רואים את השם שין דלת יוד על המזוזה, מיד נסוגים, מפחדים, אסור להם להיכנס. ככה כתוב בזוהר הקדוש. ולכן אומר הזוהר בפרשת פנחס שצריך לשמור על כבודה של המזוזה.
לכן אסור לשים שם, בפתח של הבית, חיתולים או שקיות זבל. לפעמים אדם רוצה להתפטר מהשקיות זבל, איפה שם את זה? שם את זה בחדר מדרגות, שם את זה ליד המזוזה. שם זה גרוע מה שעשית. אתה פוגע בכלל בבית שאתה שם את זה. לשלם, למה שמת את זה בתוך הבית? בסדר, בתוך המחסן, בסדר. אבל כשאתה שם את זה ליד המזוזה, מה אומרים המזיקים? תראה, תראה מה שהוא עשה ליד המזוזה. הוא לא מעריך את המזוזה. הוא לא מעריך את המזוזה, יאללה, נכנסים בפנים הבית. לא יודע אם אמרתי לכם, אבל פעם ראיתי אצל אמא שלי, ראיתי שם שין דלת יוד, וכתוב את השם שלה על זה. זה טס יפה של כסף, שזה עשוי בצורה מאוד חרוט יפה, ויש באמצע חרוט שין דלת יוד, ולמטה השם שלה, מסעודה ברדוגו. שאלתי אותה, מה זה? היא אומרת לי, זה מזוזה. ככה אמרה לי, זה מזוזה. אמרתי לה, מה זה מזוזה? היא אומרת לי, תשמע, היה נהוג אצלנו במרוקו, כשכלה מתחתנת נותנים לה מתנה. איזה מתנה נותנים? הסבתא שלי נתנה לי את המתנה הזו, וזה נקרא מזוזה. מה זה? זה כאילו בא לומר לה, עכשיו את מתחתנת, עכשיו את צריכה להיזהר יותר בקדושתה של המזוזה, לא להיות יחד עם בעלך, ולכן כשאת מתייחדת איתו בבית, בחדר, את צריכה לחסות את המזוזה, את מכסה בטס הזה של כסף. ואיך היו עושים? היו עושים טס יפה של כסף, חרוט יפה, באמצע כתוב שם שין דלת יוד, למטה כתוב את השם של הקלה, מסעודה ברדוגו, ועם הטס הזה, אחרי החריטה, שמים מצד שני, יש כאן בטח כמה חבר'ה שיודעים לצרוף כסף, שמים מצד שני איזה בד יפה, בד שחור או בד כחול, היו אוהבים בורדו, היו עושים צבע בורדו, והיו עושים ממחוץ, ועכשיו היו רואים בצורה מאוד חזקה את האותיות. אז היה קשה לי, אמרתי, כל הכבוד. מעריכים את המזוזה, נותנים לה מתנה לחסות, מתנה מאוד יפה. זו מתנה מאוד יפה, יותר יפה ממה שנותנים האשכנזים. לקלה, מביאים לה פמוטים, מביאים לה דברים כאלה. זה מתנה של מזוזה, זה משהו יפה. אבל היה קשה לי, איך אתה... אתה הרי שין דלת יד אסור שיראו אותו. צריך לחסות אותו. שין דלת יהוד הוא מאוד חשוב. אז איך אתה הולך ונותן עוד תא של כסף, כותב על זה שם שין דלת יהוד. הדבר הזה חפר לי בראש, מה זה, מה קורה כאן? אבל מצאתי, שמתי לב על התס הזה, הבחנתי במשהו יפה. הבחנתי שהשין דלת יהוד הוא לא כתוב כמו מסעודה. הוא לא כתוב כמו האותיות האלה, כיוון שהאותיות האלה זה ממש מם, סמך. כאן זה האותיות חפורות בפנים. דהיינו, אתה רואה את השין, השין היא חלולה. רק אם אתה שם מתחתיה, זה מה שנקרא חג תוכות וחג ירחות. יש חג תוכות, שמה אתה עושה? אתה חוקק מסביב. ויש חג ירחות שאתה חוקק את האותיות עצמם. אז זה ממש היה חק ירחות, האותיות עצמם הורידו אותם. את השין הורידו, רק השאירו אותם מסביב של השין. אז כשאתה שם מתחת לזה, שם את הבורדו הזה, אז בולט כאילו השין, אתה רואה את השין. אז למעשה זה כתוב ולא כתוב. אבל האותיות עצמם של השם כן כתובות. אז אמרתי, זה הגאונות שלהם. המתנה גאונית. שנותנים לך, שיהיה לך שין דליתיות, אפילו שאתה מכסה את השין דליתיות, אבל לא כתובה. דבר שהוא מכסה ולא כתוב, זה מותר. לכן, הם נזהרו מאוד מאוד בעניין הזה של השמות, לא לעשות מזה סגולות. ולכן אפילו במזוזה, כמו שאמרנו, אסור לעשות ממנה סגולה. לא לוקחים מזוזה בשביל סגולה. מזוזה לא לוקחים בשביל סגולה. וזה לא רק זה, כל דברי תורה שאדם עושה, לא למטרה של סגולות. הפרד שהיה חתונה, והיו אוכלים והולכים. לא היו מדהים מה.
השאירו שהסבתא תביא את המתנה. מוריי ורבותיי, באמת, התעוררתי לפי זה. שמתי לב שבסידור, יש הרבה סידורים כתוב שם. אנחנו אומרים בבוקר, אומרים למנצח. אנחנו אומרים, אומרים פתאום הקטורת. אומרים בבוקר פתאום הקטורת. ואחרי פתאום הקטורת כתוב, ולפני השם צבקות עמנו יסגב לנו ליעקב סלע, יאמר פסוק שיש בו סגולה. איזה פסוק? ויאמר להם ישראל אביהם, אם כן איפה זאת עשו, קחו מזמרת הארץ ויקלכם, והורידו לאיש מנחה מעד דבש, צורי, ולות, בוטנים, מושקדים. כתוב שם, להגיד, זה סגולה גדולה להגיד את הפסוקים האלה. לפני השם צבקות עמנו. למה יוצאים משם שמות קדושים? מזכיר שם שלוש שמות. השם הראשון זה נון, עין, וו, ריש, רש, יוד, נון. השם השני ריש, וו, תת, א'. השם השלישי צדיק, ד', אחרי זה כנון, יפה. אז מזכירים את השמות האלה. אמרתי, מה קורה כאן? אמרתי, מה קורה כאן? עוד פעם, למה אתה לוקח את הפסוק? לא להגיד את זה. הוא אמר, לא לפני השם צבקות. הרב עציון אמר לומר אחרי השם צבקות. הוא אומר לא להגיד את זה בכלל. אז תשמעו עכשיו, קודם כל היה קשה לי, זה מובא משם בן איש חי, מובא הדברים האלה. אבל שאלתי שאלה, עוד פעם, מה אתה מכניס לי כאן פסוקים, עושים כאן שמות קודש, ואתה אומר את זה בשביל סגולות, אנחנו אומרים פסוקים בשביל סגולות, אבל הקושיה, הייתה לי קושיה יותר חזקה. מי אמר לך בכלל שיש כאן את הסגולות בפסוקים האלה? הוא בא, יעקב אבינו, אומר להם, תיקחו קצת, תפנקו אותו את יוסף, תביאו לו קצת בזימת הארץ, צורי ולוד, בוטנים ושקדים, מה, למה? בכוח אתה רוצה להוציא מפסוק, להוציא מזה סגולה? אמרתי שיש כאן היגיון. מה ההיגיון? ההיגיון, איך זה יכול להיות שיעקב אבינו שולח את הבן שלו, שולח את הבנים, יודע מקום סכנה, יודע שהם יסתכסכו עם יוסף, ואוי ואבוי מה שיכול לקרוא שם, איך אתה שולח אותם? ומה אתה אומר? נהיה, תשלחו, תפנקו אותו קצת. איזה פינוק זה? תיקחו קצת פיצוחים, קצת זה, תיקחו, תיתנו לו. מה זה? הוא לא יכול להגיד להם איזה סגולה, להגיד להם איזה שם קדוש, להגיד להם איזה משהו. ועוד מה אומר להם? אל תרגזו בדרך. אל תרגזו בדבר הלכה. אז איפה יהיה לכם סגולה? איך אתם תתקדמו עליה? איך תעשו משהו? היה לי עוד קושיה. אנחנו, יש לנו ברכה מעין שלוש על דברים שנשתפכה בהם ארץ ישראל. ועל מה אומרים חז"ל? על שבע מינים שהשתפכו ארץ ישראל. אמרתי, למה? למה לא הכניסו גם את הדברים האלה? הרי קובע לקחו מזמרת הארץ. מה אומר רש"י, מה זה זמרת הארץ? דברים שמזמרים, דברים שאנשים אוהבים, שמים על שולחן שבת, שמים קצת פיצוחים, קצת אוכלים, בוטנים, בלות, שקדים. זה דברים טובים שמזמרים עליהם. אז למה? אם הדברים האלה דברים טובים, למה לא תקראו עליהם ברכה מיוחדת? לכן אמרתי בהכרח שהכוונה הייתה מזמרת הארץ, הוא בטח אמר, לא רצה. הוא לא רצה שיחשבו על הסגולות. אבל הוא אמר להם את זה בצורה של, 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 של שמות של פירות, שמות של דברים. הוא הבליע את זה כדי להבליע את הסגולות, כדי שלא יתכוונו למטרה של סגולות. ולכן, כיוון שבטח יעקב אבינו, הוא יצייד אותם באיזה משהו, באיזה משהו קדוש, באיזה זכות קדושה. מה, הוא ישלח אותם ככה בלי כלום, בלי קמיע? אז בטח במילים האלה, באו המקובלים ואמרו, חייב להיות כאן, זה בור נפט. כדאי לחצוב כאן ולמצוא כאן. מה מצאו? מצאו שיש כאן שמות שיוצאים מהפסוק הזה, שמות קודש. אבל דווקא הבוקר חשבתי על זה, אמרתי, יש בזה עוד משהו. יש בזה עוד משהו. הוא אומר שתתייחס למה שכתוב בתורה, תתייחס קצת בצורה יותר עמוקה.
תראה, הוא אומר להם בוטנים ולות ושקדים וכולו, ומה הוא מתכוון? מתכוון שמות קודש בפנים. אז זאת אומרת שאתה רואה שלפעמים הדברים הם מכוסים, הדברים הם נראים דברים פיזיים, אבל יש בהם הרבה כוחות רוחניים. אז זה אמרתי, זה אומרים את זה דווקא בזמן הקטורת, בזמן פיתום הקטורת, בזמן קורבנות. למה? כשאנחנו יושבים קוראים את הקורבנות, זה נראה לנו כאילו מביאים כבש, מביאים זה, מביאים יין, יין לנסר, חצי העיל וזה. אנחנו מסתכלים על זה כאילו דברים פיזיים. אבל למעשה כל הדברים האלה הם גלומים בהם כוחות עצומים, גלומים בהם עולמות. כמו שאתה רואה שבבוטנים ולות בשקדים גלומים דברים מיוחדים, ממילא גם כשאתה קורא את כל הקורבנות בבוקר, אתה קורא שיש בהם משהו מיוחד. משהו מיוחד. ולכן, בעניינים של הסגולות, לא לוקחים אותם כסגולה. לא לוקחים את התורה כסגולה. לא לוקחים את המצוות כסגולה. הקדוש ברוך הוא הטביע בכל דבר סגולה, אבל אנחנו לא עושים את זה בשביל הסיבה הזו. אנחנו עושים את הדברים האלה רק בשביל רצון הבורא יתברך. מתכוונים לקיים את המזוזה בשביל רצונו יתברך. מתכוונים לקיים את קריאת שמע בשביל רצונו יתברך. אף על פי שכתוב שאדם יקרא קריאת שמע בלילה, וכל הקורא קריאת שמע כאילו אוחז חרב בעל שתי פיפיות בידו, אנחנו לא קוראים את זה בשביל הסיבות האלה. אנחנו קוראים קריאת שמע בשביל שיש מצווה לקרוא קריאת שמע על המיטתו, בשביל שתקנו לנו חכמים, וכך אנחנו צריכים ללכת אחרי כל המצוות. לא לחשוב עליהם בשביל מטרות, בשביל סגולות מיוחדות. אנחנו לא חושבים על הדברים האלה. אמרנו כדי להשתמש בתגע, כיוון שאתה מוריד מהמצווה. אתה מוריד, לא, לא, אתה מוריד מהמצווה. כשאתה בא ואומר למלך, אני עושה את זה, אתה יודע למה? הוא מצווה אותך לעשות, הוא אומר, זה אני מוכן לעשות. למה זה יש בזה סגולה גדולה, זה אני מוכן לעשות. כאילו הדבר הזה אין בו סגולה, זה אני לא רוצה. זה בשביל שנתת לי איתו כאן בונוס, ולא תהיו כעבדים המשמשים את הרב, זה מה שכתוב בפרקי אבות, לא תהיו כעבדים המשמשים את הרב על מנת לקבל פרס, אלא תחשבו ויש מורה שמיים עליכם, שאתם עושים את זה בשביל רצונו יתברך. כשאדם עושה את זה בשביל רצונו יתברך, זה אין דבר יותר גדול מזה. זה מראה על עבדות, זה מראה על שהוא עבד השם אמיתי, שהוא לא חושב, הוא לא חושב למטרות שזה רק שמולי ושמולך, רק בשביל להגן עליי, לקחת את הדברים האלה. זה החשיבות של הדברים האלה. אגב, דווקא הבוקר התעוררתי בעניין הזה, שאנחנו אומרים, מה השאלה הזו שאנחנו אומרים, שחזל, של בן זומא אומר, למה אומרים יציאת מצרים בלילות? מה הוא אומר? מה מפריע לו? רבי אלעזר אומר, לא זכיתי שתאמר יציאת מצרים בלילות. הרי אני כבן 70 שנה. צמח לו שיער לבן. הוא אומר ולא זכיתי. כאילו הוא מחפש כל הזמן באיפה המקור. מה אכפת לך להגיד פעמיים? יציאת מצרים בבוקר בערב. מה אתה עושה מזה עניין? לפי מה שאמרנו זה קצת מובן. שאם אני לא צריך להגיד אותו זה הפסק. מה פתאום אני סתם אומר דברים? יש לי ברכות קריאת שמע. אני צריך להגיד מה שצריך להגיד, לא להכניס כאן כל מיני דברים שאין להם, שאין להם מקור. בשביל זה אומר לו, בסדר, יש מקור. למען תזכור אותי, יום צאתך כל ימי חייך. ובשביל זה אומרים את כל העניין הזה. אבל באמת, חשבתי שיש כאן גם איזה עניין, מסר נפלא בעניין הזה. יש לנו תפילה בבוקר ויש לנו תפילה בערב. מה ההבדל בין התפילה של הבוקר לתפילה של הערב? אם אנחנו מתבוננים בתפילה של הבוקר, כל התפילה היא תודה. אנחנו קמים בבוקר, תקנו לנו להגיד תודה על כל דבר ודבר. כל צעד שאנחנו עושים, פוקח עברים, זוקף כפופים, מלביש ערומים, נותן ליעב כוח, עוזר ישראל בגבורה,
על כל דבר אומרים לו תודה, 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 ברוך אתה השם, ברוך אתה השם, ברוך אתה השם. על כל דבר. ולמה? כותב המשנה ברורה, בסימן מ"ו, הוא אומר, בשביל שכל הנהנה מן העולם הזה בלא ברכה כאילו גוזל. שבשביל זה אנחנו רק נהנים בבוקר כשאנחנו מתחילים. על כל הנאה, הנאה פרטית, אומרים לו, תודה רבה, תודה רבה, תודה רבה. למה אם לא, אסור לי ליהנות מזה. אסור לי לפתוח את העיניים. על מה אתה הולך ולהנה מהקדוש ברוך הוא? מה פתאום אתה פותח את העיניים? מה פתאום אתה קם מהמיטה, אתה נהנה? ברוך השם, אני מצליח לעמוד. רוקה ארץ על המים. השתבח שמו. אלא אני אומר, תודה רבה להשם. אז הכל תודה, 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 תודה. ובשביל זה, זה תודה רבה בשם המלכות. ברוך אתה השם. בלילה יש הבדל. בבוקר כתוב להגיד בבוקר חסדך ואמונתך בלילות. בוקר המעמד שלו זה להגיד תודה. להגיד בבוקר חסדך על החסד שאתה נותן לנו. בלילה אדם קשה לו להגיד תודה. אדם עייף, אחרי יום עבודה קשה, אין לו זמן לשום דבר. הוא רק רוצה לשים את הראש על המיטה ואומר לקדוש ברוך הוא, בבקשה ממך, אני מבקש ממך דבר אחד, תעשה לי טובה, מחר תחזיר לי את הנשמה. אני מאמין בך שאני נכנס עכשיו למיטה לישון, מחר אני אקום. זה אמונתך בלילות. בבוקר זה תודה, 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 תודה. בלילה זה אמונה. אמרתי לפי זה, יש הבדל בין אמירת יציאת מצרים בבוקר לאמירת יציאת מצרים בלילה. אמירת יציאת מצרים בבוקר זה כתודה. זה כאילו המשך של הברכה שלא עשה אני עבד, שלא עשה אני גוי. ואני אומר לריבונו של עולם, תודה רבה. הוצאת אותנו מארץ מצרים, הוצאת אותנו מארץ של עבדים, וברוך השם נתת לנו את המעמד של יהדות. איזה יופי זה, תודה רבה. אבל בלילה, זה, האמירת יציאת מצרים היא סגנון אחר. זה מצד אמונתך בלילות. לבוא ולחזק את האמונה בקדוש ברוך הוא. והחיזוק האמונה זה על ידי שאנחנו מזכירים את היציאת מצרים. מה הפירוש לא תאמר יציאת מצרים בלילות? לא זכיתי. מה זה לא זכיתי? לא זכיתי מקור. הכוונה מאיפה המקור? ועל זה הוא אמר לו, כל ימי חייך. אני חושב במילים האלה כתוב גם את היסוד של הזוהר. הרי הזוהר אומר שיש, שבכל הדברים האלה יש חיים, יש רפואה. מאיפה המקור? כי רפותי לשוריך, שיקוי לעצמותיך, זה מדבר על כל התורה, זה לא מדבר דווקא על קריאת שמה. אבל כאן כתוב להגיד כל ימי חייך, ימי זה ימים, כל זה הלילות, וחייך להגיד לי שתמון בזה החיים. שבפסוקים האלה תמון גם החיים. עצם הדבר שאנחנו קוראים אותם, תמון בזה החיים. אגב, היום באו אליי לבית הדין, היה איזו קבוצה של בנות, היה שם גם רבי ברוך היה שם, והם באו, אז אמרתם קצת דברי חיזוק. אז דיברתי קצת על עניין של קריאת שמה. אמרתי להם, אתם באות לבית הדין, אחרי שהם חתמו, אני מסביר להם, תדעו לכם את המהות של החתימה שחתמתם. אמרתי להם, מה אתם חותמות? שאתם דתיות. אמרתי להם, זה חתימה, זוהי בחינה של קבלת מלכות שמיים מחודשת. אתם באים לבית הדין, אתם באים להצהיר על זה שאתם יהודיות ומקיימות תורה ומצוות. זה קבלת מלכות שמיים. אמרתי להם, סיפרתי להם, שהרב עובדיה סיפר לי את זה, מרן זכותו יגן עלינו, אמר לי פעם, סיפר לי, שפעם היו ועדות פטור. היו ועדות. היו בוחנים, כל בת ובת, אם היא שומרת תורה, אם היא שומרת מצוות, שאלים את כל מיני שאלות, והיו מקשים עליהם בוועדה הזו. הייתה גם איזה אחת שם, לא משנה מי היא, הוא אמר לי את השם שלה, הרב מאוד כעס עליה, שהיא הייתה כאילו רבנית, והיא הייתה מכשילה את הבנות. למה את לא זה, ולמה את זה, ולמה את לא הולכת לצבא, כל מיני שאלות כאלה, היו מכשילים אותם. באו סיפרו את זה למרן, אמר, לא ייתכן דבר כזה. הוא מיד קרא לשר הביטחון.
זה היה פרס. בשביל זה פרס ידע, אמר לו, תשמע, הוא היה שר הביטחון באותו זמן, אמר לו, למה צריך לבוא לקשות? למה? אתם רוצים שיהיו דתיות? למה אתם מחליטים על ידי ועדות? שמים שם איזה קצין, קצינה, שמים שם רבנית ובאים עושים. למה אתם חופרים יותר מדי? תשלחו אותם לבית הדין, שיצירו. אמרו לו, מה זה, מה זה יעשו הצהרה בבית הדין? אמרו לו, מה אתה חושב, הצהרה בבית הדין זה כמו הצהרה לפני עורך דין? זה הצהרה במקום קדוש. יש שם שיוויתי השם לנגדי תמיד. אלוקים ניצב בעדת אל. הדיין יושב שם כאילו חרב. לעולם יראה הדיין כאילו חרב פתוח מירחותיו. לעולם יראה הדיין כאילו גיהנום פתוחה מירחותיו. זה מקום רציני. על מקום רציני נאמר, אין אדם משתה בשעת, בדין. אדם יכול בחוץ לבית הדין לדבר שטויות, אבל כשהוא בא, זה תצהיר אמת. קיבל את זה. ידע להעריך מה זה בית דין. ומאז מופיעים בבית הדין. אז אמרתם, כאן אתם באים להצהיר. להצהיר. וזה קבלת מלכות שמיים. יש בזה עניין של קבלת מלכותו יתברך. אתם באות למקום הזה, אתם מקבלות עליכם קבלת מלכותו יתברך. ואז אמרתי להם את העניין, סיפרתי להם את הסיפור של הכוזרי, שהוא באמת דבר מאוד חשוב. אתם יודעים שהיה מלך, מלך כוזר, הוא היה מלך מאוד חכם, שהוא היה אוהב לחקור את כל הדתות. הוא היה מחפש את האמת. והוא הלך וחיפש והחקר את כל הדתות. עד שהוא הגיע בסוף לדת היהודית, הוא בא לחכם, אומר לו, אני רוצה לשאול אותך שאלות על הדת היהודית. אמר לו, מה יש? למה באת? אמר לו, תשמע, אני כל הזמן חקרתי, ואני חוקר אותם, ואומר, ואני אומר להם כל הזמן, מאיפה אתה יודע, ומאיפה אתה יודע, מאיפה אתה יודע הדבר הזה, מאיפה אתה יודע את זה, מאיפה זה, מאיפה... עד שבסוף אומר לי, מה, אתה לא יודע? זה כתוב בתנך. אז ראיתי שכל הדתות מסתמכים על התנך. אז אם ככה, אני אמרתי, למה אני צריך ללכת אחריהם? אני בא אליך ישר לחכם, לחכם היהודי, שאני מדבר אותו ישר מהתנך, ונגמר הסיפור. אז הוא שואל אותו, תגיד לי, מאיפה האמונה שלכם? איפה היסוד האמונה שלכם בקדוש ברוך הוא? אמר, בוא אני אגיד לך. היסוד של האמונה שלנו, זה דבר אחד, מאני השם לוקחם אשר הוצאתי אתכם מארץ מצרים, שאנחנו אומרים את זה בתפילה יום-יום, פעמיים ביום, ואנחנו אומרים את זה בלי הפסק מאז יציאת מצרים. כך שלא היה לנו סיפורים באמצע ועיתונים ופרשנים, אנחנו הולכים ישר, לא זזים, או ממשיכים להגיד את זה דור אחר דור, ממשיכים לומר, אני השם אשר הוצאתי אתכם מארץ מצרים. ואנחנו בשביל זה עושים פסח, מזכירים יציאת מצרים, ואנחנו עובדים קשה על פסח, הופכים את כל הבית, מסדרים את הבית, ויש כאלה כבר מתחילים להכין לפסח מעכשיו. אם אתם הולכים עכשיו מתחילים לראות במאפיות, וואלה, מאפיות מתחילים עכשיו כבר לעשות כשר לפסח, בודקים עכשיו, אתם לא מריחים, אתם מריחים כאן ואתם גרים ברוך השם באזור גאולה, אפשר להריח כבר את המצות כבר במקומות האלה. אנשים צריכים שיהיה להם את הריח הזה של פסח כבר, מתחילים להתכונן. זה דבר אחד. אומר לו דבר שני, מאיפה האמונה? אומר, האמונה שלנו, זה שאבא מעביר לבן. מתי בשעת האמת הוא מעביר לו את המסר, שמע ישראל, השם אלוקנו, השם אחד. מה לו, כן? מה הכוונה? מה לו, תשמע. בוא אני אגיד לך. יהודי, היה יהודי אחד שהיה עשיר גדול. מרוב העושר שלו, פחד להגיד לילדים שלו שלא יבלעו אותו. שלא יהרגו אותו עוד קודם. רוצים את הכסף שלו. אדם עשיר, צי מכוניות, צי מטוסים, צי אוניות, מגרשים, עשיר מופלג. הבן אדם הזה יום אחד לא הרגיש טוב, הזמינו אותו לשולחן ניתוחים, ואז הוא הבין שהמצב מתקרב, אמר, יקפצו ושמעו, כולם תיכנסו, תבואו כל הילדים שיבואו. באו הילדים, והוא מרגיש שנשמתו מתחילה לפרוח. הוא מיד אומר להם, תשמע, אתה ראובן,
יש לי איזה צי של מכוניות, רשום אצל עורך דין פלוני, תלך אתה, תיקח לעורך דין ההוא, תיקח את כל המכוניות. אתה שמעון, יש לי את המגרשים במקום פלוני, בשכונה פלוני, תלך תיקח את כל המגרשים האלה, נמצא אצל עורך דין פלוני, תיקח אותם. ואתה לוי, יש לי צי אוניות על שמי, נמצאים כאן כל הצוללות האלה וכל האוניות על שמי, אצל עורך דין פלוני, תלך ותיקח אותם. ואתה יהודה, יש לי צי של בתי מלון, רשת בתי מלון, תלך מיד לפלוני ותיקח אותם. והוא רואה שנשמתו כמעט יוצאת, מתחיל לצעוק באמצע, שמע ישראל, השם אלוקנו, השם אחד, מעריך באחד, עד שיצא נשמתו. טוב, כמו כל יהודי, נפטר, נזמין לחברה קדישה, עושים לוויה, לוקחים אותו, יושבים שבעה, בתוך השבעה קם אחד הבנים שכבר כולו מתפוצץ, חייב לדבר. אומר, מה אתה רוצה? אתה ילד קטן, מה אתה קם לדבר? אתה בקש רשות. הוא אומר, למה אבא חילק ירושה לארבע ילדים ואותנו, השאיר אותנו ולא קיבלו ירושה? אמר לו אחד, אמר לו, מה אתה רוצה? הוא לא הספיק. ראית, הנשמה שלו יצא. אמר לו, וואלה, כמה הנשמה יצא? תראה איזה שמה ישראל אמר, ארוך. איך הוא העריך באחד? בזמן הזה שהוא העריך באחד, יכל לחלק עוד כמה ירושות. יכל לחלק, להגיד לו, אתה ישחר, תיקח את זה, ואתה תיקח את זה, ומחלק כמה ירושות בזמן הזה. לא חבל? מה הוא מעריך באחד? קם האחד ואומר לו, כנראה ששמע ישראל זה מאוד חשוב לו. זה יותר חשוב לו מכל הנכסים האלה. מה אתה מדבר? זה חשוב כל כך לאבא. אני מכירים את האבא, אבא כל הזמן היה מדבר פוליטיקה, היה לו כל הזמן מדבר על הבורסה, כל הזמן מדבר בספורט. מה אתה שמע ישראל? אומר קם האחד ואומר לו, כן כן, בחיים אפשר לדבר על הכל. הכל לא רציני, אבל בשעה רצינית, בשעת האמת, זה רגע האמת, שם מדברים רק אמת, שם אין זמן לכל הסיפורים וכל החלומות, שם אומרים רק את האמת. ולכן זה מה שאבא אמר, שמע ישראל, השם אלוקינו, השם אחד, זה רגע האמת, ברגע האמת מוסרים את האמת. אומר החכם למלך כוזר, אצלנו האמונה עוברת בזמן האמת, לא בחלומות, לא פותחים רדיו ושומעים חלומות ושומעים סיפורים, לא בעיתונים. אתה חושב בעיתונים אפשר להאמין מילה אחת? אתה לא יודע מה מתחמנים לך שם. הולכים, קודים לך שם סיפור שלם בעניין, באיזה חוק מסוים, ואחרי זה דוחפים לך שם איזה פרסומים בעניין של דירות, דברים כאלה, כדי שתלך לתקנה שם ותרוץ, ומפרסים לך משהו שנפל כאן בשביל לקנות דולרים, ובשביל לקדם את האינטרס כאן, ונקדם את האינטרס כאן. אתה לא יודע מה האמת שם בכלל. אתה לא יודע מה תוכבים לך, מה תומנים לך בכל הדברים האלה. אבל יש רגע האמת, זה רגע של הפטירה. כמו שאומרת הגמרא, אין אדם משתה בשעת מיתה. בשעת מיתה אדם לא, אין לו זמן לשקרים, אדם מדבר ישר. הוא אומר, האמונה שלנו עוברת מבין לבין בשמע ישראל. כל אחד מצפה וכל אחד אומר וכל אחד מצווה לבן שלו, תיזהר, שחז ושלום אני לא ייפטר מן העולם בלי להגיד שמע ישראל. תעמדו לידי, תגידו איתי וידוי, נקבל מלכות שמיים. אני זוכר בפטירה גם של אבא שלי וגם של אמא שלי, כמה עוצמות קיבלנו מהפטירה. דיברתי על זה כל השבעה כשישבתי, על העוצמות שקיבלנו בפטירה. אנחנו חושבים שמקבלים עוצמות לפני הפטירה, מקבלים מההורים, אנחנו מקבלים בפטירה עצמה, באמונה, איך מקבלים על עצמם את האיסורים, באמונה, אמירת שמע ישראל. ברגע של הפטירה זה היה שעות מרגשות, איך כל בני המשפחה מתאספים, כל הבנים והנכדים, ושרים להם קריאת שמע, ואדון עולם, ויגדל אלוקים חי, ואנה בכוח, ושיר השירים, והנשמה יוצאת
עם אותם מזמורים, וכל המשפחה עומדת ואומרים את הדברים האלה, בנים, בנות, נכדים ונינים. זה היה עוצמות אדירות. איך אפשר לוותר על רגעים כאלה? אנחנו זכינו להיות בפטירה של מור חמי. אני זוכר כשזה היה בהדסה. אני רואה היום אצל הילדים, אצל הנכדים, כמה הדברים האלה הוסיפו להם, כמה הם קיבלו, איזה כוחות קיבלו, כוחות נפש. כוחות נפש, אלה זה כוחות, זה כוחות של אמונה שאנחנו מקבלים. זהו המושג של שמע ישראל. והשמע ישראל כל כך חשוב, אנחנו אומרים את זה עד היום, מי אמר שמע ישראל? חז"ל אומרים שהבנים אמרו לאביהם, אנחנו מאמינים בקדוש ברוך הוא, שמע ישראל, השם נקנו השם אחד. והוא ענק נגדם, ברוך שם כבוד מלכותו לעולם ועד. ואת אותו מסר אנחנו ממשיכים להעביר את זה כל הדורות. זה החשיבות של שמע ישראל. נכון, החשיבות ששמע ישראל זה לא הסגולות שאנחנו אומרים, אפילו שהם מביאים סגולה גדולה לכל האיברים של הגוף, אבל בעיקר האמונה שיש, הקבלת מלכות שמיים, הקבלת מלכות שמיים באופן כללי על כל האיברים, וקבלת שמיים באופן פרטי. יהיה רצון שהלימוד שלמדנו היום יהיה לרפואתו של מרן הגאון רבי בן ציון, בן טובה וישאר חולי ישראל, ולנשמת השם בן רחל, שקדוש ברוך הוא יסיר מחלה, וירפא את כל הפצועים ואת כל החולים, וכן ירצו ונאמר אמן.